את שלי, כן, אני מצלמת, בואי, תקרי. יפה מאוד, תמשיכי. תמשיכי, כן. תזמורת עכברים. לא, תמשיכי. אני אסתכל על זה קצת, טוב? קודם תמשיכי. בחוץ היא מנמנמת. פשוט זה מנמנמת, יש פה קשים. קק, וזה יוסף. מי מרעיש שם? מה יש שם? איזה גורס, עצים. שועל קוצץ עצים. אני רוצה פבלידלק. בצל העץ היא נחה. בצל העץ היא נחה. לא, אני. בצל היא נחה. ושוב מתחיל כמו עיניים. בלינק. מה זה שם? זה שרפות עיניים. יפה מאוד. עכשיו? קשקשת. אמרתי, הביתה הגיע. טוק. וזה הדלת. חברים, אתה. יפה מאוד. שמלה.